חתן וכלה, כתבה ריקי זקן. צעדו להם חתן וכלה על שטיח אדום, כלה עם מנומה, חתן עם פפיון. חתן מחייך לו, מחייכת כלתו, צעדו יד ביד על שטיח אדום. וכל צעד קדימה, שטיח אדום מעלימה. חתן וכלה נעים ומתקדמים, על שטיח אדום צעדיהם נעלמים. לאחור לא חוזרים, השטיח נמחק, הם אינם יכולים. נעים ומתקדמים, אל קצה שטיח אדום מגיעים. חתן וכלה עוצרים, מולם בור שחור גדול, כעת מה עושים? חתן מחייך לו, מחייכת כלתו. אוחזים ידיים, עוצמים עיניים וקופצים. בור שחור מאחור משאירים. ומה מוצאים חתן וכלה בצד השני? מה הם מוצאים? הם מוצאים לבנים, ואת ביתם שם בונים.